יובל, מה, זה לא בא לך טוב? יובל. זה בא לי מצוין, אבל אני לא רוצה להמשיך פשוט, יש לי את הקטע העתידי הזה. לא יודע למה. אני לא טוב שלום? אני לא לקחתי את זה כבר כמה חודשים. זה היה מצוין. לא, זה עובד, באמת עובד. זה עובד, אבל אני פשוט לא הייתי שכחה לעשות הפסקה. הוא נכנס. אימון גב לי. מה זה אחי? אימון גב לי. ניסית או רק כסאות? רק כסאות. אני לא כשנתן לי שאלה אחד פעם אחת לפני מנורת אלף. היום לא חוזרים. זה כל ההתנסות שלו. היום לא חוזרים. לא יכול להתאמן בי. חוזרים באמבולנס. כי הוא מכור, אחי. מה זה מכור? נסגור פה ביחד עם נורת בבת אחת ולא קפאין. מה אתה אומר? זה פול קפאין, אחי. אני חוזר הביתה היום, אני לא יודע מה איתך. יש בזה עוד כל מיני דברים. תחזור, השאלה מה מרשים, אחי, זה קפאין וארג'נין וכל החרא. זה חס ושלום, עבודה, לבוא להתאמן, באמת שזה לא. אתה לא תיתן 50. אני איתך אחי. הפסקתי לצפות בסט שלי בשביל להסתכל עליך. וואל. אני מגש את הדבר שלך. אתה מעלה עשן? מי כתב, מה זה? שלוש. כמה אתה עושה? 5. כן. די. הלאה. אלון. קדימה, נו. כן. גו. הלאה, אחרון. כן, תעלה, לבד. מה? שברת לכולם. שברת את הגב, אחי. היה קריסה? זה לא ממש כאילו לא שמתי לב לזה. אני לא חושב אבל. לא, החזקתי את הבטן.